Oh, you're so filthy and I'm gorgeous. אוי, מגי, כמה שנים עברו. את זוכרת, היינו צעירים ומלאי אנרגיה. גל הזה היה דון ז'ואן לא קטן. מה פתאום? הוא היה ילד טוב ירושלים. לי הוא אמר שהוא חזר כל יום הבית וקרא ספרים. הוא אפילו לא יצא לבלות. דללנה, איך נהנית מהחיים אז? איזה עבודה, את זוכרת איך נהנית מהעבודה? לא הפריעו לך לישון, לא הפריעו לך לצאת, לא ילדים, לא נכדים. את זוכרת מגי, ואז הכרת את גל הממזר. איך הייתם כמו זוג יונים, לא קיצ'ים, לא דביקים, ממש כמו סרט קלאסי רומנטי משנות ה-60. चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे आने वाली कब आएगी कोई दे बता अरे ढूंढ रहे हैं जाने कब से हम उसका पता बस सब सब הגיע הרגע והתקשרת למשפחה שלך ואת זוכרת כמה רגועים הם היו? הם ממש לא הגיבו, לא היו מופתעים. גם המשפחה של גל קיבלו את זה בשוויון נפש. וואוולי, וואוולי, איזה חתונה הייתה. באמת המשפחות קיבלו יפה. קיבלו יפה את זה שלא רציתם להביא את הילדים מההתחלה. איך אורלי ישבה ומזל וקיבלו את זה יפה וחיכו וחיכו. אבל מפלח את לא צריך למהר. זה לא מסובך בכלל לחתל ילדה אחת. מתי שתרצו, אני לא לוחצת. באמת, לא בלחץ.
בזמן שלכם. אני לא מלחיצה אתכם, אני לא אומרת שאתם צריכים לדעת. מתי שאתם רוצים, לא בלחץ. מי יפה? אני ממש לא רוצה להלחיץ אתכם, אבל לא להיות בלחץ. כשיהיו לי הרבה נכדים, בלי לחץ. אולי 5 נכדים, אפילו 6 נכדים. אבל אני לא לוחצת. רק פשוט תשתדלו. מה אתם אומרים? מקסימום 5 שנה, גם יהיה בסדר. ואז סוף סוף, אחרי שחיכינו כל כך כל כך הרבה, הגיעו הילדים. איזה ילדים מתוקים נולדו לנו, נורא רגועים. כולכם ממש רבתם לעשות עליהם בייביסיטר. הם אוכלים באמת כל דבר, הם ילדים כל כך לא בעייתיים, לא ביקורתיים. יפה. טוב, תאכלו. כן, בעצם אתם רואים, הם לא עושים צרות, זה בסדר גמור, הכל טוב. ו... מה עוד? רגע, הנה, אולי אתם רוצים ישר מהבקבוק, לא? כן. מסיימים, מחזירים. פשוט מדהים. זהו, אז אני באמת דואגת לעשות הכל. בשביל שיהיו ילדים... פרים. גל ומגי עשו עבודה ממש ממש טובה גם עם הילדים, כאילו, הם יצא להם סך הכל ילדים ממש מוצלחים, ילדים כאילו שהם אוכלים הכל, הם לא עושים לך בעיות, את יכולה תמיד, תמיד לעשות כאילו הכל. הם כל כך מחונכים, שני הילדים האלה, באמת, אני ממש מקווה, אני כבר מחכה לשלישי, מתי עבור השלישי? כן, רק שניים, הם לא מספיקים לי רק שניים, אני רוצה עוד, אוי. ובגדול זה לא באמת כיף לי, וזה לא מפריע לי, אני... זה לא פוגע לי בבריאות הנפשית, אני ממשיכה... ממשיכה לתפקד כרגיל. בסדר, ילדים, שמחה. יאללה, יאללה, מה נביא, ספוסים. סוף הסרט, אני גם גם סטיין מפציצים. עיראקי סטיין. עיראקי סטיין. לא, לא באמת לקשור, איזה נפגר, יו. איזה שמיון נפש. משאירים אותי, העיקר הם בסביבה בריאה ו... מה את רגעת? העולם, וסך הכל... את יכולה לעשות בעצם מה שאת רוצה? אורלי, תהרוג אותנו! רוצה לשאול? ואני משגעת אותך? תראו איזה יופי, אחת ישנה, אחת בוכה. אחת בוכה, אחת ישנה.